אתה אומר שחליילי בצד אחד ודין בצד שני. אם זה ההרכב, אז שניים מהשלושה, מהשלישייה של רפאלו שני. נכון, מה הבעיה? מה הבעיה? מהירות. מהירות. לא, אני מציג את התמונה. אתה אומר משהו, אז אני מציג את התמונה המלאה. התמונה היא כרגע, עלי מוחמד בטוח, השאלה זה שואו או מחמוד ג'אבר. זה השאלה המרכזית, דין דוד או סבא. זה מה שאני יודע, זה מה שקיבלתי. אני הולך עם דין דוד. גם אני. מה אתה אומר? כמובן, איזה שאלה, הולך עם דין דוד. וגם לגבי... דין בכנף? אם אתה משחק 4-3-3, דין בכנף, ענן כנף שני, ופיירו? מהירות. אבל פיירו לא מהיר, אבל אתה הולך עם כנפיים מהירות. אתה חייב מהירות פה, אתה חייב לנסות להפתיע, מה יש לך להפסיד? יש לך רק מה להרוויח. מה זה מה יש לך להפסיד? יש לך רק... אז בוא, תוריד את האוזניות, בוא נקפל את השידור. למה באים לשחק היום עם רן? בוא, למה ליגה אירופית? דודו, קפל, למה באנו? למה אין מה להפסיד? דודו, סתם, חבל על השעת עבודה שלך. תגיד גם למאור בסטקר שחבל, אין למה. תקשיב, נראה לי לקחת... למה? למה הצופים באו? נראה לקחת את הבריץ היום. תקשיב... לא, אני שואל ברצינות, למה? באש. מה שתיתה? חוץ מהחולצה שהיה צריך מידה למעלה. תקשיב, תקשיב, נחמני, נשמה שלי. זה ליונל מסי היום. נשמה תביא. נשמה שלי, תקשיב. ואגב, לגבי למעלה, אני משחק גם עם שורנו. אני פותח איתו... רגע, לא יתכן שני הדור, לא יתכן. אין מה להפסיד. מה יש לך? רק מה להרוויח. למכבי חיפה יש כל משחק מה להפסיד. למכבי חיפה היום. או שתתייחס למכבי חיפה, כמו שצריך. אין לך מושג כמה אתה יכול... רואים את עצמם? אין לך מושג כמה אתה יכול להפסיד. זה מעבר לתוצאה. מה? רגע, למה? זה לא... אם יהיה הפסד, זה לא יתקבל בטבעיות? תלוי באיזה דרך. תלוי באיזה דרך. ברור באיזה דרך. מה זה ברור? אז יש לך מה להפסיד. אבל אם אתה מנצח שם, יש לך המון מה להרוויח. יש לך... אתה מתאושש וממנף את זה לליגה. שקבוצה עולה לשחק. מה קרה לך? קבוצה עולה לשחק עם הידיעה הזאת שאין לה מה להפסיד, היא תמיד בדרך כלל היא מפסידה והיא לא מרוויחה, ותמיד יש מה להפסיד, ובכל דקה שאתה קם בבוקר יש מה להפסיד. כן, אבל אם תשאל עכשיו, תעשה סקר בקרב האנשים... לא מבחינת תוצאה. תגיד, יגידו לך רן או מכבי חיפה, אתה מסכים איתי שהרוב יהיה מוחלט יהיה רן? כמובן, גם... דון, זה שרן פייבוריטית. רן פייבוריטית, ברוב הסיכויים שגם הם ינצחו. אבל אם מכבי חיפה תתבזה היום... למה תתבזה? אז יש לה מה להפסיד. אז יש מה להפסיד. אתה הולך אבל על הביזיון, אני הולך על ההצלחה. אתה לא הולך על ההצלחה. למה לא? אתה אומר אין לי מה להפסיד. אין לך, יש לך הרבה מה להרוויח. אם אתה חלילה תפסיד, והפסד שהוא מקובל... עכשיו אתה מתחיל לדבר. אם אתה תפסיד, הפסד שהוא מקובל, שהוא, מה לעשות, 2-1, 3-1, שזה יכול להיות... בכדורגל אפשר גם להפסיד. אפשר גם להפסיד. אני לא מדבר לך, אתה לקחת את זה לקיצון, לביזיון. לא הלכתי על זה. אני הלכתי על הקטע שאני אוהב את הראש 4-3-3 לשחק. גם אני אוהב. לא לפחד, לנסות לתקוע אותם שם, ווואלה, אם לקחת פה קופה, גם פתחת ברגל ימין, וגם אתה מנלף את עצמך.